שלום, קוראים לי אמנון, ורציתי לדעת איך מכינים קציצות של עוף או ירקות מבלי שיתפרקו. תודה. היי, קציצות הן ללא ספק אחת המנות הטעימות והנפוצות בישראל. יש המון סוגים של קציצות והמון טעמים, מטוגנות, אפויות, עם רוטב, בלי רוטב. אני הפעם מתייחס פה לקציצות מטוגנות בסיסיות, שהן למעשה באמת בסיס לכל תבשיל שאתה תחליט להכין. הכנת קציצה מעולה דורשת תוספות שמעניקה לה נפח ואווריריות נכונה. ואני אסביר למה הכוונה. אם אנחנו משתמשים להכנת הקציצות בעוף טחון, לדוגמה, אז מומלץ, הנה, יש לי פה עוף טחון, אני ממליצה להכניס לתוך העוף הטחון, קודם כל, עשבי טיבול טריים. ואנחנו נגיד, ניקח את הפטרוזיליה, אפשר להשתמש בכוסברה, בשמיר, בתרגון, כמעט בכל ירק שאתם אוהבים ומעדיפים אצלכם בבית. אנחנו נקצוץ את זה דק-דק. ונכניס את זה לתוך התערובת שלנו. אנחנו יכולים להכניס כמעט כל ירק שאנחנו רוצים, אבל לפני שאנחנו נכניס, אנחנו נגרר את זה, או נקצוץ את זה דק, ונתגן את זה טיפונת במעט שמן זית ונכניס לתערובת. הנה, פה למשל אני אבחר בקישור, אני אקצוץ אותו דק. אוקיי, אז יש לנו פה, יש לנו קוביות קטנטנות של קישואים. וגם את זה אנחנו נכניס לתוך מחבת, שקצת הגנתי בו את הבצל, אבל ממש רק להזהבה. אנחנו לא רוצים ממש להשחים אותו. מי שאוהב לגרר, יגרר, וזה טעם יותר עדין. מי שאוהב לחתוך קוביות, שיחתוך לקוביות, איך שבא לכם. את כל זה אנחנו נוסיף לזה גם טיפונת שום בסוף, אחרי שאנחנו טיפה... נעדה את הקישואים. אני אקח שן שום אחת או שתיים, לפי איך שאתם אוהבים. גם אותה אני אקצוץ. ואת כל הירקות האלה אני אכניס לתערובת שלי. אני מוסיפה את כל התערובת הזאת של הירקות בעצם, כי זה ממש מעברר לי את כל התערובת ומוסיף לבריאות וטעם עמוק יותר. עכשיו, ברגע שאני רואה שהירקות שלי התרקחו והם מוכנים, אני מכניסה אותם לתערובת, ואז אני בעצם צריכה לאחד את החלבון עם משהו. לזה אני מוסיפה ביצה ופירורי לחם. וביחד התערובת הזאת היא מתגבשת והופכת לקציצה. אוקיי, אז אני לוקחת את הירקות שלי, אני מכניסה אותם לתוך התערובת. אני אכניס ביצה אחת. אין צורך ביותר. וכמובן, קצת פירורי לחם. אני אתבל, אני לא אשכח לטבל את זה במלח ופלפל. מי שרוצה לטבל בקורקום, פפריקה, מיטב הטעמים שאתם רוצים, ג'ינג'ר. ועכשיו מתחיל החלק הכי חשוב, שזה בעצם לערבב היטב את התערובת, אפילו בידיים נקיות. כדי, בעצם אנחנו משחררים ככה את החלבון שבתוך העוף. וזה מה שלבסוף יגרום לקציצה להיות יציבה בתיגון או באפייה ולא להתפרק. אז אני הולכת לעשות את זה, פשוט. אני ממש עושה מסה אחידה, מטובלת. אז זהו, זאת התערובת שלנו, והיא כרגע מריחה נפלא. והיא אוורירית, והיא תהפך לקציצה פשוט משגעת. הטיפ האחרון שיש לי כדי שהקציצות לא יתפרקו קשור לטיגון שלהן. כשמניחים את הקציצות בשמן הרותח, חשוב לא להפוך אותה או לגעת בה, עד שרואים שהשוליים של הקציצה משכימים. ורק אז בעדינות הופכים אותה לצד השני ומניחים לה להתאגן גם מהצד הזה. אוקיי, עכשיו אני רוצה להראות לכם את איך אני ממש מכינה את הקציצות. אני משתדלת שכל הקציצות שלי יהיו באותו הגודל. מניחה אותם... ככה, בתוך השמן החם. כבר אפשר להבחין את השוליים של הקציצה שמשנות את הצבע, ורואים איזה סוג של קרמליזציה כזאת מתחת. אני לוקחת וממש הופכת בעדינות, כמו שאמרתי, את הקציצה לצד השני. תראו איזה צבע יפה היא קיבלה. ואז אנחנו נותנים לה עוד 4 דקות על הצד השני.
הקציצה הזאת היא ממש תצא עציסית ואוורירית. לאחר הטיגון של הקציצות, אפשר לשדך אותן לכל רוטב שהכנתם מראש, כמו רוטב עגבניות, במידה ואתם לא רוצים שמן מיותר, רצו להכניס את הקציצות ישירות לרוטב, ללא טיגון מוקדם. ואז בעצם, לאחר שהכנתם את הקציצות, אנחנו לא נוגעים בהם יותר, אלא רק מנערים את הסיר עם הרוטב, בעדינות. זה שומר עליהם התפרקות ונותן להם זמן ומקום להתגבש. אמנון, שיהיה לך בהצלחה. אני בטוחה שאם תעקוב אחרי כל הטיפים, יצאו לך קציצות מעולות. בדיוק כמו הקציצות האלה שיש כאן, שנראות לי פשוט מדהימות ויש פה ריח משגע. אלה טיפים ומתכונים מלאים, כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. בתיאבון.